אינטרקלאב מועדון קרב משודר בחסות בשגל ספורט בע"מ, יבוא ושיווק ציוד לאומנויות לחימה, ווינדי, טוקיידו, ניפונדו ווייט טייגר. שלום לכם צופים יקרים וברוכים הבאים לאינטרקלאב מועדון קרב שנערך בפברואר 2016 כאן בעמדת השידור. אנוכי אלי לנדס ולצידי כמו תמיד אורי צבי. שלום אורי. שלום אלי לך ולצופים. כן אורי, אנחנו כבר בפתחו של הסיבוב הראשון בקרב בין מיכאל רביב ממועדון קרב ומולו שלומי שלכטר חניכו של יהודה אשין, והשניים אורי כבר בקצב מהיר מאוד. כן אלי, בוא נגדיר ככה, קודם כל מיכאל רביב עם הקסדה השחורה האדומה, ממולו היריב שלו שלומי שלכטר הוא עם הקסדה הכתומה. זהו קרב אלי, סיבוב ראשון יהיה קיקבוקס, סיבוב שני זה יהיה K1. יהיה מעניין לראות את השילוב של השניים, ורק מראה כמה החבר'ה מוכשרים שיכולים לעשות שני סוגים של קרבות באותו פרק זמן, פשוט מדהים. כן, יפה, והנה כאן אנחנו כבר עוצרים מכיוון ששלומי שלכטר שם חטף מספר מעלומות שקצת מקשות עליו את ההמשך. כמובן ניתן לו הזמן קצת להתארגן. כאמור אנחנו באינטרקלאב ולכן אין מנצחים ומפסידים, ולכן אנחנו נותנים את הצ'אנס הזה לכל חניך וחניך. והנה הקרב מתחדש לו כשמיכאל רביב שועט קדימה ושולט למעשה בתנועה במרכז הזירה. תראה שלומי שם כמעט מאבד את עצמו, עובד פשוט עם ידיים בצורת דחיפה קצת. עכשיו הוא מנסה להשתלב בקרב, מביא את הספינינג בקפיסט, אבל עדיין מיכאל שומר שם על התנועה ועל הקצב אורי. כן, אתה יודע, שני חבר'ה צעירים בסך הכל, גם מיכאל וגם שלומי. מיכאל גם מתחרה באליפות ישראל ב-2015, אליפות ליגת מועדון קרב, ולא הלך לו כל כך טוב, הוא הגיע לפיל לחצי הגמר ושם הוא פרש. הנה פה שפעם קיבל כמה מכות שלומי שלכטר, הוא השופט הזירה בודק אותו לוודא שהכל בסדר, מחזיר לו את מגן השיניים לפה, שולח אותו למרכז הזירה, ואלי אנחנו בהחלט עדיין בסיבוב ראשון. כן, עדיין בסיבוב ראשון, עדיין מיכאל שם שולט בעניינים. שלומי קשה לו, תראו, הוא אמנם סוגר, אבל קשה לו באמת לעמוד בקצב הזה. שם גם מיכאל מחכים לעבוד בגבהים עם הידיים, שזה יפה מאוד. בהחלט קרב קשה אורי. כן, קרב קשה, קרב יפה, קרב מקצועי, עבודה יפה, מסודרת. תראה כל מכות הסווינגים האלה למעשה ששלומי מחטיאות את מיכאל, והעבודה של מיכאל היא סיזיפית ואינטנסיבית, ועושה את העבודה יפה מאוד. הנה הוא פשוט מאוד רודף אחרי שלומי בזירה, שלומי מנסה להשתחרר מזה, והנה סוף הסיבוב אלי למעשה. כן, אז הסיבוב הראשון ראינו מה היה פה, בהחלט סיבוב קשה. אנחנו עוברים למעשה לסיבוב השני, שם אנחנו פוגשים את החלק השני של הסגנון, ולכן בוא נראה, אולי פה שלומי ישנה את הכיוון. כן, אז הנה סיבוב שני שהוא למעשה K1, זאת אומרת עם מכות ברך, והאם זה הצד החזק של שלומי? כן, כנראה שכן, כי שים לב, מיכאל יש לו טעות אחת, הוא מוריד הרבה את הראש, ודווקא ב-K1 זה מסוכן מאוד, כי אז הברך יכולה לפגוש את האף, ואף באותו רגע עובר דירה למקום לא רצוי. כן, אז בוא נדייק, נגיד שבסגנון פה, מה שמחפשים פה את הקלינץ' עם הברך, זה מה ששלומי מנסה ליצור, אבל אורי קשה לו. קשה לו עדיין, מכיוון שמיכאל שם רודף ועובד עם שני הידיים בצורה מהירה מאוד, ושלומי קשה לו לייצר את הקלינץ'. קשה לו מאוד לייצר את הקלינץ', הנה הוא פה מקבל איזושהי הערה מהשופט. שוב, מיכאל עדיין אורי גם בסגנון הזה די שולט. יכול להיות שבקלינץ' שלומי טוב, הנה עכשיו הוא מצליח ליצור את הראשון. מיכאל פה חייב להרים את הפנים שלו, כי באמת כמו שציינת מקודם הוא שועט קדימה אבל עם הראש הרבה למטה. אבל שוב אורי, לשלומי די קשה לייצר פה את היתרון, קשה מאוד. הנה אנחנו רואים פה למעשה כרגע הוא מקבל איזה סוג של התאוששות, הוא תופס שם את הצד, הוא קיבל את החבטה במקום רגיש. נקווה שהוא יצליח להתעשת, כן, הוא אכן מתעשת על עצמו. יש לציין את כושר הספיגה שלו, הבחור אורי עומד יפה מאוד בקצב הזה, בקצב הרצחני של מיכאל רביב, ומיכאל רביב אורי מוכר לנו באינטרקלאב. כן, בהחלט מוכר, כמו שציינתי, גם עלה לאליפות ישראל בליגת מועדון קרב ב-2015, הוא הפסיד שם בחצי הגמר, אבל סך הכל בחור שכל העתיד לפניו, ושוב פעם, הנה, ההורדות ראש האלה של מיכאל, ברגע שהמצח שלו
פוגש את המזרון, הוא רואה את המזרון בעיניים, זה מסוכן מאוד. צריך להישאר תמיד עם העיניים למרכז גוף היריב. וברגע שהעיניים יורדות משם, סימן שאתה מוריד את הראש. ואת זה שלומי שכטר מנסה לתפוס, עדיין לא בהצלחה, אבל אם הוא יצליח זה באמת יהיה בעוכריו של מיכאל. כן, אנחנו מתקרבים לחצי דקה האחרונה של הקרב הזה. כמו שראיתם עד עכשיו, צופים יקרים, מיכאל לוקח את היתרון וההובלה לאורך כל הקרב הזה. שוב ושוב נציין את כושר הספיגה העצום שיש לשלומי, אבל אין מה לעשות, בדבר הזה עדיין היה קשה לו ליצור יתרון, ולכן עבודה יפה. בכל זאת, עבודה יפה מאוד של השניים. כן, ואנחנו נצפה לראותם גם בהמשך האינטרקלאבים. בהחלט, קרב יפה. אינטרקלאב מועדון קרב משודר בחסות בשגל ספורט בע"מ, יבוא ושיווק ציוד לאומנויות לחימה, ווינדי, טוקיידו, ניפונדו ווייט טייגר.